בוגרים יקרים ומשפחות יקרות, נתבקשתי מהמארגנים ולכבוד הוא לי כצעיר ביותר מביניכם לומר מספר מילים ולהודות בשם הבוגרים ומשפחותיהם. חלק מהבוגרים מקורסים 5 ו-6 היו מדריכים בקורס שלי, קורס 8, ולכן אומר מוריי ורבותיי. אנחנו סיימנו את קורסי הטיס שלנו במחצית המאה הקודמת. התחלנו את הקורסים כשנתיים אחר הקמת המדינה, בתנאים של מדינת ישראל אז. לא איתורית, לא טלפונים סלולריים, לא מחשבים, אוכל בקיצוב. כאנשי צוות אוויר קיבלנו ביתה אחת ליום, טבלת שוקולד ופלחי שקוליות לשמור על כושרנו. תנאים שהיום ייחשבו כתנאי עוני. ניירות עיתונים תחת הנעליים לעודד את רגלינו מהריפה הקרה בכיתות הלימוד בחורף. חלק מההדרכה נעשתה בידי מדריכים בשפה האנגלית, שלא כולנו הבנו את הנאמר, לפחות לא אני. רעש המטוסים היה של פרופלורים. רק שתיים אחרי סיום הקורס שלי הגיעו המטאורים, מטוסי הסילון הראשונים, והצטרפנו להטיס אותם. הגענו לקורס, ילידי הארץ, עולים חדשים מכל קצות תבל, מאוסטרליה, דרום אפריקה, סין, הודו, ארצות ערב של המזרח התיכון וצפון אפריקה, אירופה וארצות הברית. חיל האוויר היה האולפן הגדול לשפה העברית וכור ההיתוך לאזרחות וציונות, וכולנו מתנדבים. במאה הזאת קושטו עיתוני הארץ בכותרות על הטייסת הראשונה בחיל האוויר. לנו היו בנות, טייסות, נווטות, אלחוטאיות אוויר שהשתתפו בטיסות מבצעיות, כולל במלחמת קדש. רבים מאיתנו השתתפו בארבע מלחמות, בקדש 6 הימים, מלחמת ההתשה 3 שנים ובמלחמת יום הכיפורים, ובמבצעים רבים שבין המלחמות. יש רבים מאיתנו שפיתחו תורות לחימה של תקיפה וקרבות אוויר שהפכו לתורת הפעלת הכוח האווירי והביאו להישגים המופלאים של החיל הזה ומופת לעולם. 61 בוגרים סיימו את 4 הקורסים שנאספו כאן. מתוכם 27 בוגרים שאינם איתנו יותר, ומהם שנעדרים ולא הובאו לקבר ישראל. הם תמיד איתנו ומייצגים כאן על ידי משפחותיהם ועל ידינו כולנו. לא מתכוון לספר את ההיסטוריה, כל אחד נושא בליבו את הזיכרונות שלו ושל חבריו, וכל אחד עושה זאת בדרכו שלו ובהתרגשות האישית שלו. מפקד חיל האוויר, האלוף אליעזר שקדי, אנו מודים לך ודרכך לחיל האוויר כולו, ומקווים שתתמיד במסורת הזו של כבוד והוקרה לעבר למען העתיד. ואם תזכור, בעוד 22 שנה, בשנת 2027, כאשר תכובד אתה בקפה זהב, נשמח אם תזמין אותנו. תבורכו כולכם, תבורך חיל האוויר ותבורך מדינת ישראל. תודה.